וידבר אדוני אל משה לאמור. דבר בני ישראל לאמור, אישה כי תזריע וילדה זכר, ותם 107 ימים, כי מן ידעת דבותה תטמע. למה אמר פעמיים לאמור? ודבר השם משה לאמור, דבר בני ישראל לאמור. יש לנו כלל בידינו, גמרא אומרת, שאם אדם אמר לחברו איזה דבר, אסור לו לומר עד שאומר לו, אני מרשה לך להגיד. אסור לו לומר את זה לאחרים. ולכן, מאיפה למדנו? הקדוש ברוך הוא אומר תמיד למשה, לדבר השם אל משה לאמור. זאת אומרת, השם אומר למשה, לומר לישראל. אז הוא חזר ואמר, כפול, דבר את בני ישראל לאמור. מה העניין? המפרשים, כל אחד כדרכו, ניסו לפרש. בנו חיים בן עתר, עליו השלום, כותב באור החיים, שאמור זה מלשון מלך, לשון שר, כמו אמיר. אמיר פירושו אדם נכבד, בעל שררה. ועם ישראל רצה הקדוש ברוך הוא לומר להם, אחרי שדיבר בפרשת שמיני, הרי מה למדנו? כל נפש החיה שורצת על הארץ, וקדושים תהיו כי קדוש אני, ונבלות וטרפות והבהמות, זה מה שאוכל אובמה ופוטין וגם טראמפ, הם אוכלים כל מיני שקץ ועכבר וכדומה, אבל אנחנו עם קדוש. מה העניין שעם קדוש? לא למדנו, כך אומר רבי אברהם אזולאי שמובא בזוהר הקדוש, שלומדים אותו בליל ברית יצחק. שם לא מחלקים את הזוהר, ככה כל אחד קורא עמוד אחד, שתי עמודים. תחלקו גם את הרבע עוף, גם כן, אין כולם. אז צריך לימוד, צריך של ליל הברית יצחק, של הלילה, שיהיה ילד קדוש, טהור. תקנו את הלימוד הזה מינימלי, לוקח שעה ו10 דקות הכי הרבה, אפילו פחות. וגם את זה לא נותנים לילד לקרוא. ואחר כך הוא צועק, תפלל על הילד שלי, לא נמצא, ברח, לא יודע איפה הוא הלך, עזב את הישיבה, וככה וככה וככה. אתה השם, שנולד הילד, בליל הברית, תקנו לנו לימוד. הלימוד הזה, בשביל שהילד הזה יהיה צדיק, רב חיד"א כותב שם את התפילה. ועל ידי הלימוד הזה יהיה צדיק וירא שמיים ושומר בריתו. זה הדבר הכי קשה, הכי קשה בחיים. התמודדות של רגע הרגע. כל הברית מילה ניתנה בשביל זה. וזה משנה אותנו מאומות העולם. תראה, הגאון יעבץ היה לפני 250 שנה ברוסיה. הוא כותב, כמה טוב לי מנהג הספרדים בארץ ישראל. שנולד להם ילד, כל לילה מהלילות של הלידה, ש9 שעות יושבים מניין אנשים ולומדים תורה להצלחת הילד. ובלילה האחרונה יושבים מתחילת הלילה עד אור הבוקר. כך היה מנהג. הרב חיד"א מביא מעשה נורא. היה בזמנו, תמיד חכם אחד, לא בזמנו, סליחה, יותר מוקדם ממנו, לפני 400 שנה. היה בטוניס, תמיד חכם אחד גדול, קראו לו רבנו צמח צרפתי. אם משה יהיה בשקט עד סוף השיעור, בלי נדר גם סיפור עליו. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה לדברו. והוא היה חותם את שמו, שהיה מעיר איזה הערה על איזה ספר או באיזה דבר, צץ ופרח, צץ, צמח צרפתי. והיה עני מרות, תמיד חכם, אבל גאון גדול, יודע כל התורה בראש, ככה. זה היה הולך לבית הכנסת או לבית מדרש, רואה שם ספרים, כתבים, אנשים היה להם ספרים שמים בית הכנסת. אז יש שם כתבי יד של חכמים, קדמונים, ראשונים, אחרונים, דורות האחרונים, דורות החדשים. היה רואה, בהרבה מקומות היה שם לא הולכים, כנראה בטוניס יש הרבה עכברים. היו אוכלים את הספרים, עושים חורים שם. אז הוא היה, בעיקר היה כותב,
כל מיני הערות וכותב צץ ופרח, שידעו מי זה שכתב את ההערה הזאת. במקום אחד מצא איזה ספר אחד, כתב יד, יפה מאוד, איזה חידושים, כתב כאן חסר מפני שאכלו הוא העכברים. אני עכברי רשיעייה נינו, דאכלה משופרה דשופרה, איפה יש חידוש יפה, אוכלים אותו. ולא שווקה, אלא נדחה והצולע. היה בתחן, היה חייכה. והוא, רב חידה כותב עליו, שפעם אחת, בזמנו היה איתו בית הדין רבי יצחק לומברוזו, וחלה, והגיע לשערי מוות. הגיע לשערי מוות, הרופאים התייאשו, והוא כבר איבד כמעט את ההכרה, היה לפעמים ככה הכרה מעורפלת, והנה התיישבה דעתו עליו, הרגיש שחס ושלום רוצה להיפרד מהעולם. אמר ריבונו של עולם, תן לי רפואה, והוא מקבל עליו כל תינוק שיוולד בעיר שלנו, אני אלך בלילה, אשב ולמד כל הלילה להצלחת הילד הזה. ועברי, הקדוש ברוך הוא שלח לו אליהו הנביא, כך כתב רב חידה בשם הגדולים, ושלח לו רפואה שלמה, ועברי, וככה עשה, ובסוף ימיו עלה לירושלים, ופתח שם ישיבה, זה לפני 400 שנה, אז תראה כמה חשוב הלימוד הזה של הלילה. ואלה באים, קשקשים. תקרא זוהר לאט לאט, יש כל כך חידושים יפים. אתה מבין ארמית, מה הבעיה? תקרא לאט לאט, גם אם לא מבין. רב חידה כותב בעבודת הקודש, בלימוד הזוהר לאל למנקוד ברכתה, שגם אינו מבין, נשמתו מבינה. והילד הזה, זה התורה הזאת שומרת עליו. ואפילו לא באותו בית, אפילו הילד נמצא, נאמר, בבית היולדות או באם וילד, סבתא ונכדה, אני יודע איפה, יש להם כל מיני מוסדות. והילד שם, התינוק, פה, נופש עם אמא שלו, ואתה פה לומד בשבילו, זה מצוין זה, דבר גדול. אז חבל, קלקלו את זה. אז אומר עם ישראל, עם קדוש, אנחנו שונים מאומות העולם, מובדלים מהם. לכן אמר להבדיל בין הטמא בפסוק האחרון של הפרשה הקודמת, להבדיל בין הטמא ובין הטהור, ובין החיה הנאכלת ובין החיה אשר לא תאכל. אומר המפרשים, מה זה? אומר, איך ההבדל בינינו לבין הגויים? הגויים טמאים, הם טמאים וארצם טמאה, ואווירם טמא, והאוכל שלהם טמא, אנחנו טהורים אנחנו. מה זה החיה? החיה ידוע, יולדת נקראת חיה. כי חיות הנה, שמביאה החיים לעולם. אז אומר, יש מעשה בגמרא במסכת יומא, עוברה שהריחה, המשנה אומרת, אז לוחשים לה באוזנה, אומרים לה, שהיום יום הכיפורים, מאכילים אותה, שתתיישב דעתה. למה זה סכנה? יכולה להפיל, והיא תבוא בסכנה גם. אז מעשה היה, בזמן רבנו הקדוש, רבי יהודה הנשיא, היה איזו עוברה אחת, הריחה ביום כיפור אוכל, תפשיל, והתאבתה, התעלפה. רצו לרבנו הקדוש, אמרו לו, מה נעשה? אמר, תגידו לה באוזן, היום יום הכיפורים, שהעובר ישמע. אמרו לה, נחה דעתה, נפק מנה רבי יוחנן. יוחנן האמורה, תלמידו של רבנו הקדוש היה, חבר תלמוד ירושלמי. אמר, קרא עלי רבי, בטרם תצא מרחם ידעתיך, טרם תצא בטן ידעתיך, ומרחם הקדשתיך, נביא אל הגויים יצאתיך. אז נהיה גאון הגאונים, נקרא רבי יוחנן, תקיפי ערעד ישראל. שוב הגמרא ממשיכה ואומרת, שוב פעם היה רבי חנינה, כנראה רבי חנינה פאפאפא. רבי חנינה באה איזו עוברה הריחה, אמר להם, תגידו לה באוזן. לא, נרגע, יותר גרוע. והאכילו אותה ביום הכיפורים. נפק מנה שבתאי עציר פרה. היה אחד, זה עושה שוק שחור וכל מיני, מעקר השערים. מה היה עושה? מה אומרת? קונה פירות, איך שהן יוצאות בשוק,
שיחסית הזול ויש שפע, עוצר את זה אצלו. אז נהיה מחסור, והכל הולך, יוצא הביקוש. אז עולים המחירים ואז משחרר. ככה היה מפקיע מחירים. אמר עליו, אוי אוי אוי, מה שאמרו לו עליכם על עשיו, זה עוד בבטן שלו, לא עליכם כבר, יצא מה שיצא. זה אומר, בין החיה הנאכלת ובין החיה אשר לא תאכל. החיה, יש יולדת שהיא צריכה לאכול ביום הכיפורים, מה נעשה? עוברה והיא צריכה לאכול, ויש שלא צריכה לאכול, לא תאכל, זה ההבדל. לכן אמר, עכשיו, למה אמר אמור פעמיים? אמור חשיבות. אנחנו עם ישראל שונים מאומות העולם. ילד לא ככה נולד סתם. כמה ההורים שלו שומרים עליו, כמה סופרת האישה נטהרת, עד שאחר כך בהיריון שומרת את עצמה כל ההיריון. תראה, היו אפילו צמים 40 יום, איך שנכנסת להיריון. ודאי איך היו יודעים, והיו מדליקים נר לרבי מאיר 40 יום. תראה, הרב חידה מביא תפילה שאבא יאמר כשאשתו נכנסת להיריון, יתפלל על ההיריון, אחר כך בחודש התשיעי, וכן על זה הדרך. אז זה אומר, אמור, פעמיים אמור, חשיבות של ישראל על פני אומות העולם. כך אמר, וביום השמיני ימול בשר עולתו. למה בשמיני דווקא? גם כן שאלו המפרשים. אמרו הפשעת שיעבור עליו 7 ימים. כי אנחנו, החיים שלנו בעולם, הם 7 ימים. כמו 7 ימי הסוכות. כל יום עושים הקפה בטבע. להגיד לך, כל עשור זה הקפה אחת אתה עושה. עוד הקפה, יש 7 הקפות. ויש למרפא ימי שנותנו בהם 70 שנה, והם בגבורות 80 שנה, ואחר כך עולה 90, 100, ו-100 כאילו עבר ובטל מן העולם. שהאדם ידע שזה ימי חייו. וכן גם שמיטה, 7 שנים, להזכיר לאדם שהוא צריך, וכן ספירת העומר. וספרת לך 7, וגם שמה 7 שבתות שנים, 7 פעמים, יובל. כל זה להזכיר לאדם שזה המיוחד שבעולם, מיוחד באדם היהודי, שהוא בא לחיות וצריך לעבוד את השם כל ימי חייו, שהוא מיוחד, לא כמו הגויים. לכן התינוק הזה, אחרי שעברו עליו 7 ימים, מיד עושים לו. לכן גם החתן, 7 ימים חופה. למה להזכיר לו? דיר בלק, אתה עכשיו עשית אישה, נמחלו עוונותיך. אתה מביא ילדים לעולם, מקים בית, כעת צריך לעבוד את השם ולחנך את הילדים כמו שצריך, כמו שפעם באנו לשאול את החזון איש. היה להם ילד קטן, שובב. אז לפעמים הורים ברוב הגעגועים שלהם על הילד, פטרים לו הכל, מה שהוא רוצה כמו מלך. לא אמרה הגמרא בספר קהלת, 7 הבלים. אז הוא כמו מלך, מה שהוא רוצה כולם רצים אחריו. אז שאלו אותו, מתי מתחיל חינוך? מתי חינוך? איחרתם 20 שנה כבר. 20 שנה אחורה. מיום שאתה פותח את העיניים, תתחיל לחנך את עצמך כדי לחנך את הילדים שלך. חינוך זה צריך להשקעה. זה דבר שמה בכך. תראה מה כותב הרב ראשית חוכמה. הרב ראשית חוכמה כותב שאם, מה זה חינוך ילדים? הוא אומר 2 מילים. אתה הולך ברחוב, ואיזה איש אחד עשה מצווה, הוא רץ לבית הכנסת, תגיד לילד שלך, תראה האיש הזה כמה צדיק, תראה האיש הזה כמה אוהב מצוות, תראה אשרה ואשרה חלקו, מה הוא עושה? הוא אומר, ואם ראית אחד שעושה מעשה לא טוב, זה לא שון רע. אדרבה, תאמר לו כמה נקלה האיש הזה, כמה בזוי, כמה זה לא יפה איך שהוא מתנהג. רואה מישהו מקלל, מישהו מתנהג לא יפה, או מישהו חלילה מחלל שבת. תגיד לו, מסכן, זה חולה. תראה, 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 חולה מחלל שבת. ככה ייכנס לו לתוך הדם כשהוא קטן, ויודע מה אסור, מה מותר. אתה משבח דברים טובים. לכן בליל שבת, יושבים על השולחן, הוא מדבר איזה רכב יקנות, איזה אייפון יצא. אז הילד מה שומע? אבא ואמא,
לכל המשפחה משבחים דברים, טכנולוגיה ואני יודע מה, וכל מיני סיפורים כאלה מתפעלים מכל מיני. הוא צריך להגיד, לא, כמה פלוני למד תורה, כמה פלוני יודע וכן. טוב, הפרשה שלנו מדברת על ענייני טהרה. מתחילה אדם כי יהיה בעור בשרו, צאת או ספחת או בהרת, והיה בעור בשרו לנגע צרעת. אומר המדרש, ארבע פעמים ראינו התורה אומרת אדם. אחד, אדם ובהמה תושיע השם. אמנם זה בתהילים, אבל זה תורה שנתנה מהר סיני. אדם ובהמה תושיע השם. יש אדם כי יהיה בעור בשרו, צאת או ספחת, וכן זאת התורה, אדם כי ימות באוהל, אחר כך, בתחילת ויקרא, אדם כי יקריב מכם. והם ארבעתם באו לדבר דבר אחד. מה הקשר? כל אחד פרשן בפני עצמה, נושא בפני עצמו. אלא יש גמרא אומרת, שאלו את החוכמה. שאלו את החכמים. אדם שחטא, מה יעשה? מה דינו של מי שחוטא? אמרו להם, זה אדם יקבל עליו איסורים שנאמר, חטאים תרדף רע. זאת אומרת, אדם משלם פה גם כן על העוונות שהוא עושה. חטאים תרדף רע. אז טוב, הלכו לנביאים, שאלו לנבואה. אמרו, מה דינו של אדם שהוא חוטא? מה יעשה? אמר אלו תקנה, אדם, הוא צריך למות. בשעה שיפטר, נמחלים לא עוונותיו. אם עושה תשובה לפני הפטירה. אחר כך, שאלו את התורה. בואו נראה בספר תורה מה כתוב. מה עושה אדם שחטא? הנה, חומש ויקרא, אמר אדם כי יקריב קורבן. אז תלוי איזה עוון עשה. יש חטאת, יש אשם, יש עולה, יש אלמים. יש כל אחד לפי סוג העבירה שעשה וגם לפי עומדים אותו לפי אם הוא עשיר, אם הוא עני, אם הוא בינוני, לפי זה צריך להביא קורבן. ראו שכל אחד צריך לשלם. הלכו לקדוש ברוך הוא. כתוב בגמרא, שאלו לקדוש ברוך הוא, אמר להם, יעשה תשובה ואני אכפר לו. אני לא רוצה לא קורבנות, לא רוצה שום דבר. מעכשיו זה מובן. הפסוק הראשון שהתחלנו בו בתהילים, אמר אדם ובהמה תושיע השם. ככה לא צריך להביא, ככה או יסורים, אז הוא מסכן סובל, או ימות, כמו שאמר הנבואה, אמרה כי ימות, או שצריך להביא בהמה, זה גם כן כסף, וגם מסכנה בהמה מתה במקומו. אומר לו, אדם ובהמה תושיע השם. בהמה לא צריכה למות עכשיו, ניצלה ממוות. אז הוא אומר, טוב וישר אדוני, על כן יורה חטאים בדרך. איך אתה יודע שהקדוש ברוך הוא טוב? אבל אם טוב, למה אמר גם ישר? בטח, טוב וישר. אלא שנותן לנו עצה שהיא גם טובה וגם ישרה, שלא צריך להפסיד כסף. לא צריך איזה בעל חי לסבול בגללי או בגללך. טוב וישר השם, על כן יורה חטאים בדרך. והנה, אומר, כן, שאלה. זה לדעת שיש לה הרבה בנות. יש לו בנות. מה? זה לדעת שיש לה הרבה בנות. נו, אמרת את זה, נו, אז מה? יש איזה לימוד שיביא איזה בן, משהו. מה אומר? לימוד שיביא בן. יש אחד בא בגלגול להביא בנות, יש אחד בא בגלגול להביא בנים. ולפעמים הבנות יותר טובות מהבנים. יש אדם, יש לו שבע בנות, וכולם יצאו טובות. בן אחד עושה לו מרור. זה לא הולך לפי המין, זכר או נקבה. כן. של הערבים בצרפת, בבלגיה, מקבלים על זה כסף. כן, הולכים שם והם שולטים שם. טוב, אז אומר, עכשיו זה אמרנו הקדוש ברוך הוא. אבל אדם כיהיה בעור ושרו, זה שאלו לחוכמה. אמרה, צריך לקבל איסורים, חטאים תרדף רע.
אדם כהה בעור ושרו, שאת או ספחת או בארץ, השם ישמור. לכן כותב הרב חידה שהוא ראה, תראה את מקודש קודשים, רבנו חיים בן עטר, שהיה סובל מאיזה סבל, או אפילו מישהו מצער אותו, היה אומר שיהיה לי לכפרת עוונות. ככה היו בדור שעבר, כל הזקנים, ככה היו. כל דבר היה אומר כפרת עוונות. אפילו לא מצאת מפתח, או אני יודע מה, הכניס את היד שלו לכיס, לא מצאת מטבע שהוא מחפש. כפרת עוונות. מה? איסורים. זה נקרא איסורים. הגמרא אומרת, איך ידמה איסורים? הכניס את ידו להוציא מטבע של 10 ויצא לו של 5. צריך להכניס את היד פעם שנייה. זה איסורים, מכפרים עוונותיו של אדם. אז רבנו חיים בן עטר היה אומר, כפרת עוונות. שומע משה, אל תדבר. ‫שלח אותך לרמלה אחר כך. ‫מה? מה? ‫זה טוב להוציא בפק שקורא דבר. ‫אז מה אמרתי במחשבה? ‫מה אמר רבי חיים בן עטר? ‫אז בקיצור, כך יוצא, ‫אבל לא באמצע התפילה. ‫הוא אומר, זה הקדוש ברוך הוא טוב וישר. ‫הנבואה, מה אמרה הנבואה? ‫צריך, לא עליכם, ‫אדם כי ימות באוהל. ‫אז שאלו את התורה, אמרה האדם כי יקריב מכם קורבנות. שאלו את החכמים, אמרו איסורים, אבל הקדוש ברוך הוא זה אמר לא צריך, לא זה ולא זה. אחר כך אמר שאת או ספחת או בהרת. בהרת כמשמע, כלומר, נהיה לו איזה כתמים לבנים בעור. עכשיו יש שאלה, אם יש שיער או אין שיער. מה עושים? עכשיו, הגמרא גם אומרת, יש בבבא מציעה, דף פבא, מה שם דנה? אם בהרת קדמה לשיער, אז זה לא טהור. אחר כך צמח שיער, כמו שאמר הפסוק, ושיער לבן צמח בו, כן, ראה הכהן את הנגע, ושיער בנגע הפך לבן, מראה הנגע, הנגע הצרעת, הוא וראה הכהן וטימא אותו. ואם בהרת לבנה היא, באור וסלוס, הרע לא הפך לבן, נסגר הכהן ורוב הכהן וכו', אז אם כן, זה טהור. תיארו כהן, מספחת היא, זה לא בהרת, זה נקרא מספחת. עכשיו, אם קדם השיער לבהרת, זה טמא. גמרא שואלת, אם ספק, מה הדין? ספק מה הדין? מספר את הגמרא מעשה. היה רבה בר נחמני, הוא היה ראש ישיבה בבבל, באותו דור. הוא רבו של אביה, רבם של אביה ורבה, גדלו אצלו. הוא היה גדול הדור, היה בבבל. והנה, יום אחד בא שר האוצר אצל המלך. אמר לו המלך, מה זה, איפה הכסף? אתה מיסים, לא הבאת לי. חודשיים לא היה מיסים השנה. אמר לו, מה אני אעשה? יש ליהודים ירחי קלה. מה זה ירחי קלה? אמר לו, בתשרי הם כולם נתאספים. במקומות מסוימים ולומדים תורה. יש חכם אחד גדול, ללמד אותם, וכולם שומעים אותו עשרות אלפים. אני הולך אליהם, הם לא בעסקים, אומרים, לא עבדנו, לא משלמים לי מס, כל חודש משלמים לי מס, חודש הזה לא משלמים. טוב, ויאללה, מתי עוד? אומר, יש גם ניסן. זה עוד ירחי קלה. הולכים לשמוע הלכות פסח כל החודש, כל החודש לא עובדים. עד שיבוא אייר. אז עוד לא היה יום העצמאות ומימונה וכל זה, היה ניסן, בסדר, טוב. אז אמר המלך, לכו תביאו לי אותו. מה זה מורד במלכות? הקופה של המדינה חסרה חודשיים. רצו אחריו, הלכו לחפש אותו, והוא ברח. שמע רבה ורנחמני שמחפשים אותו, ברח. והוא מתאר את מה שהיה, אחר כך בית מזיקה, מה שעשה להם שם, לא משנה כרגע. ההמשך הגיע בסוף ליער, איפה שיש תקלים, מלא עצי דקל. ראה שרודפים אחריו, אחד שירדפו אחריו, עלה לראש הדקל, יודע לטפס טוב, עלה שמה וישב שם. ישב שם והיה לומד, והיה לומד. תוך שהיה לומד, אז היה ויכוח, בשמיים היה ויכוח. אם ספק מה הדין, מה שלומדים פה, לומדים למעלה. וקדמה שיער לבהרת, אמר תמה,
קדמה בהרת לשיער טהור. ספק קדמה בהרת או קדם השיער. מה הדין? קדוש ברוך הוא מטהר, ושיבה של מעלה כולם מטמאים. אומרים זה טמא. עד שיהיה בטוח שיהיה, ספק לא. תשכו, אמר טהור. אמר להם הקדוש ברוך הוא לישיבה של מעלה, מי יחליט? פה, הרי לא בשמיים היא, איפה זה? פה בארץ. תרדו למטה, נשאל, את מי ישאל? רב אבר נחמני, הוא גדול הדור. מה שהוא יחליט, ככה אנחנו נעשה. ירדו לרב אבר נחמני, בינתיים בדיוק הגיע המושל, אבל הם לא מצאו אותו, והשטן הגיע הזמן שלו ללכת לעולמו. עכשיו הוא רוצה לקחת את נשמתו, הוא לא יכול. כשאדם עוסק בתורה, אי אפשר לקחת נשמתו. מה עשה השטן? עשה רעש. רב נחמני חשב שהמשטרה, השוטרים הגיעו בעקבותיו, והנה הם באים לתפוס אותו, שומע רעשים. הוא עשה רעש שם, עשה רוח שערה, אני יודע מה שעשה. אז חשב שזה, והנה, ושאלה השאלה, פתקה מרקיעה, מה זה פתקה? שאלו אותו בשמיים, מה כבודו אומר? מה אתה פוסק? אמר להם, טהור. ואיך שאמר, הפסיק ללמוד, ויצאה נשמתו וטהרה, יצאה בת קול ואמרה, אשריך רבה ונחמני, שיצאה נשמתך וטהרה. והוא נשאר שם, נפטר על הדקל, ואביי היה יושב בבית המדרש, לא ידע מכל הסיפור הזה. יושב מלמד את התלמידים, נפלה פתקה מרקיעה, רב אבר נחמני התבקש בישיבה של מעלה. אמר התלמידים שלו, תשמעו, כך וכך קרה, בואו נקום, נלך כולנו לחפש אותו, איפה הוא? הלכו לחפש אותו, הלכו ליער, ידעו שהוא בורח, לפעמים הולך ליער. חפשו, לא מצאו. ראו, היה מקום ציפורים, הגמרא אומרת, באו לחסות עליו מהשמש, כי הוא נשאר בשמש. הגיעו להקה של איזה 50 מיליון ציפורים, כולם בצפיפות, עומדים מעליו, אמר להם כנראה שם, הלכו תראו. שהוא שמע, לקחו אותו, תמנו אותו, עשו לו הספד גדול, תמנו אותו, ויצאה פתקה, מי שהולך לביתו, הרי הוא חס ושלום בנידוי. אז נשארו שם. שבוע שלם, היו מספידים אותו שם. אומרים את השמועות בשמו, שבחים עליו, כל מה שעשה, משך, מה שלמדו ממנו עשרות שנים, הכל שם. והנה, יצאה פתקה ורקיעה, לכו לבתיכם לשלום. עכשיו יקשו המפרשים, עכשיו לא מובן. הרי לא בשמיים היא. מה בשמיים יש שם ויכוח, קדוש ברוך הוא אומר כך, והם אומרים כך. ועוד, למה לא הלכה כמו הקדוש ברוך הוא? אלא שאלו את רב אבר נחמני, הלכה כמו הקדוש ברוך הוא, אז תרצו, יחיד ורבים, הלכה כרבים. אפילו שהקדוש ברוך הוא לא שייך לספור אותו מול אחרים. אבל יש לנו כלל הלכתי. הוא כביכול נתן להם רשות להגיד לכל הצדיקים שם בישיבה של מעלה, אז הם נקראים רבים. אז יחיד ורבים, הלכה כרבים. אבל מה אם לא בשמיים היא? ועוד הרמב״ם כתב שטמא, בספק טמא. איך רב אבר נחמני אמר טהור, ונפסקה הלכה כמוהו טהור, והרמב״ם לא פסק כך. זה יקשו המפרשים. תרצו, כיוון שרב אבר נחמני מתי אמר את זה? בשעה שיצאה נשמתו. לא בשעה שהיה בחיים פה. ובשעה שיצאה נשמתו, לא בשמיים. עכשיו אם יבוא צדיק ויגיד לנו איזה משהו מעולם האמת, לא נשמע לו. כבר הביאה. רבי מאיר אומר, הוא רבי מאיר שחשש פעם לחלום, הוא בעצמו אומר, היה איתו מעשה, בא איש אחד, אמר לו, הרב, חלמתי חלום, מה חלמת? ראיתי את אבא שלי בחלום, מה? אמר לי, לך לגג בבית, יש שם עלייה, יש שם ארגז ישן, בזמן, זה משכונת התימנים, הביאו אותו ארגז פחים, ויש שם מטבעות של זהב כך וכך, מטבעות של כסף כך וכך, מטבעות של נחושת כך וכך. זה הכל שלך. תקח אותו, זה ירושה. ויש עוד סכום כזה וכזה, זה של מעשר. הלך, בדק, בדיוק כמו שאמרו לו בחלום. בא לרבי מאיר, אמר, לא,
דברי החלומות אין מעלים ולא מורידים. תיקח הכל זה שלך, לא מעשר ולא כלום. מצאת על הגג, זה הגג של אבא שלך, הוא בנה אותו, זה שלך. אז הנה, למה? לא בשמיים היא. ודברי חלומות לא מעלים ולא מורידים. אז זהו, בגלל שרבה בר נחמני זה היה בשעת פטירה, לכן הרמב״ם לא פסק שטהור, אלא ספק לא טהור. זה אומר אדם, כאב, אור וזרו, שאת או ספחת או בהרת. מה זה שלושה אלה? המדרש אומר כך, ידוע לשון הרע, יש הגמרא מביאה איזה שבעה דברים ש... סליחה, צרעת, למה באה צרעת על האדם? יש שבע סיבות, ממש לא מונה אותם. כמו לשון הרע, כמו גאווה, כמו עוד דברים, השם יצילנו. זאת אומרת, אבל פה מה אמר? אדם כאב ועור וסרו, שאת או ספחת או בהרת. שאת, אומר, זה גאווה, שהוא רם וניסה. אני יותר מכולם, אני חכם, מצפצף על כל העולם, חס ושלום. אז הוא גאה, זה נקרא שאת. בגלל זה בא לו צרעת. יחפר הגאווה, יתחיל להשפיל את עצמו, ואז הכל יהיה בסדר. ספחת מה זה? אומר, זה נספח אליו. הרמב״ם אומר, כל הדברים שבעולם, שררה, עושר, בנים, אישה, רכוש, בתים, מכוניות, הכל, הכל זה חיצוני לאדם. עכשיו זה נמצא, יכול להיות שעוד שעה לא יהיה לו. תראה איוב, היה יותר מאיוב? איזה עשיר היה, כמה רכוש היה לו, כמה שברים חורשים באדמה, פרות חולבות, צון, בקר, גזי צמר, שדות, קרמים, הכל הלך. ביום אחד הכל הלך. תקרא ספר איוב ותקרא שם נורא והיום. טיפול שבא ותיקחם. גם הבנים שהיו לו מתו לו. שבע בנים ושלוש בנות כולם הלכו. אז הנה הכל זה חיצוני. אבל דבר אחד נשאר לאדם, תורה שהוא למד, זה נשאר לו. לכן אומר ספחת, מה ספחת? זה רכוש. ממון. כל היום הוא רודף ממון, אוסף עוד ועוד ועוד ועוד. ופתאום הכל הולך, מפסיד. פתאום כל המניות שלו יורדות. פתאום גנבים באו, פתאום הביטוח לא רוצה לשלם לו. פתאום רודפים אותו מכל צד. זה נקרא ספחת, אוהב ממון. אוהב כסף, לא ישמע כסף. אז זה צריך לדעת שהממון זה זמני אצלו. אחר כך, או בהרת. מה זה בהרת? זה לשון הרע. שהוא מדבר על מישהו אחר, וזה אותו. אמר בן פנה ברבים, איך אמרה הגמרא, אזיל סומכה ועתה חברה, זה כמו שופך דמים. שהוא בשעה שהוא מדבר עליו, הוא מסמיק. האמת שיקשו המפרשים, מה זה אזיל סומכה? זאת אומרת, מסמיק, האדום הולך ונהיה חיוור. אנחנו רואים לא ככה. אנחנו רואים שאם מישהו מתבייש או מבזים אותו, הוא נהיה אדום. ולא נהיה חיוור. אני רואה שם בפיקוד צפון, כולם נרדמו. מה קרה רבותיי? שר השינה בא לביקור. שמחת תורה. כן. תמשיך לשבור להם את השיניים אתה, אין דבר. כתוב שיני רשעים שיברת, לא שיני צדיקים. אז בקיצור, אומר, אז אסיל סומכה אלא, ולפני שהוא מסמיק, תחלה מחביר, ואז, כי מה קורה, הדופק אצלו בלב נעצר, ופתאום מתחיל להקות מהר, אז נהיה דם, אדום. זה אזיל סומכה, בהתחלה אזיל סומכה, זה ממש הפך דמו. אזיל סומכה ואתה חברה. יש גם שאלו למה אמר, רב חיידא מביא, אני לא זוכר בשם מי, למה אמר שופך דמים? שופך דם? שהוא ביזה מישהו מסוים, הוא שופך דם. לא, הוא אומר, האיש הזה מסכן, התבייש. עכשיו, כל פעם שהוא פוגש אחד מאלה שהיו שם באותו מעמד, אז הוא נזכר מהביזיון שעשו לו, נשפך דמו מחדש. אז שופך דמים, כמה שיותר אנשים יש, יש יותר, חס ושלום,
יש יותר דם. אז לכן אמר שופך דמים. זה צריך זהירות גדולה, שמר החיים. היה מעשה, סיפרו פעם, היה פה בשושנים לדוד. לפני איזה 100 שנה. הכנסת הזה נוסד, ודודו של הבן איש חי ביקר פה בארץ, קראו לו רבי דוד מאיר ניסים, והוא בנה את בית הכנסת הזה. כל יהודי בבל, שנת תרסו, הגיעו לארץ לפני 112 שנה בדיוק, ועשה להם שם את המרכז, היה, כל החכמים היו באים לשם, והולכים משם לעיר העתיקה, כף החיים גדל שם, הרב עצי היער, רבי יחזקאל, עזרא רחמים, ועוד היו גדולי עולם. קיצור, היה שם דורש, תמיד חכם אחד גדול, לא אזכיר שמו, נפטר. היה דורש כל שבת. והייתה שם איזו אישה צדקת, היא בת אחותו של הבן איש חי. הייתה באה כל שבת, שומעת את הדרשה מפיו. והוא היה דורש פרשת שבוע, ומביא איזה מדרשים ועוד כל מיני פרפראות, דברים מרתקים, יפים. הנה, אמר איזה דרשה, היא לא מצאה בעיניי, הייתה אישה חכמה, יודעת הכל. יצאו, חיכתה לו בחוץ. יש שם כמו המרפסת הזאת, קוראים לזה טרבזון. יש כמו בלקון כזה יוצא החוצה סביב בית הכנסת, חיכתה לו שם. אמרה לו, חכם, אני שמעתי את אל חכם, מי זה החכם? רבי יוסף חיים, דוד שלי. הוא לא פירש כמו שאתה אמרת, אמר פירוש אחר. אמר לה, מה את זה, הוא לא נכנס לרבי. אישה באה, מתחילה להקשות לו קושייה, מה היא מבינה בעניין, זה נושא אחר, זה פירוש אחר. אמר לה מה שאמר לה, והלך, והיא נפגעה. טוב, הוא הלך, הלך לביתו, היה לו בית רחוק מאוד באזור שוק מחנה יהודה, אחרי מחנה יהודה, לא יודע איפה. הגיע לשם. הנה, בא לעשות סעודה שלישית, ורואה, יש לו אולי לכם, בכתף צמח לו פרונקל. אתה יודע מה זה פרונקל? איזה פצע כזה מוגלתי. טוב, אז צריך חיכה שיצא שבת, ישימו לו משחה, אבל למה? על מה עשה העוון? היה בצער, בלילה אמר, איזה אווירה עשיתי שנהיה לי ככה. אז התפלל לפני שישן, ביקש מהקדוש ברוך הוא שיגלו לו בחלום, הוא צריך לתקן. באו בחלום, אמרו לו, שחת, קוראים לה מסעודה, זאת האישה, הדמעות שלה מבית הכנסת עד הבית שאתה פגעת בה, הדמעות שלה גרמו לך את זה. אמר, בסדר, אני אקבל עליי תשובה, תעורר, אמר, אני אבקש ממנה מחילה והכל, זה. טוב, אחרי איזה יום הלך, ושם ראה אותה, אמר לה, תראי, מבקש ממך מחילה, תדעי כך וכך עשו, בשמיים הענישו אותו, וזה, טוב. אז אני מבקש מחילה, אמא עונה לו, אומרת לו, תגיד לי, אתה ביישת אותי לפני כולם, עכשיו ביני ובינך מחילה? אתה צריך לבקש מחילה ליד כולם. אמר לה, בסדר. ביום שבת, שסיים את הדרשה, אמר להם, תראו רבותיי, אני שבת שעברה כך וכך דרשתי. והיא באה להגיד לי, היא שמעה מרבי יוסף חיים שאמר כך וכך, וזה היה זה. אז אמר לה, עכשיו יצא החוצה, עוד פעם היא מחכה. מה יש עכשיו? אמר לו, בסדר, ביקשת מחילה, אבל מה התירוץ? אני רוצה תירוץ. אז זה מוכרח למצוא לתירוץ, וככה היו תקיפות. אז אמרו, פעם אחת היה פה בבית הכנסת בית אהרון למטה, נשמעתי מפי רבי יהודה צדקה עליו השלום, אז היה, שם היו בבלים האריסטוקרטים, היו מתפללים שם. אביו של חכם עובדיה היה מתפלל שם גם, היה בא לשם, בית אהרון. והיו כמה גבירים וחשובים. יום אחד, אחד דיבר בתפילה בחזרת השץ, והיא שמעה מפי רבי יוסף חיים, שחמור מאוד שמדבר בית הכנסת, וגם בחזרת השץ, מרן כתב, וגוערים בו, גדול אבונו מן נסו, וגוערים בו, כך לשון מרן. אז ועוד, רבי יוסף חיים אמר להם, תפילת מוסף חמורה יותר
שבעתיים מאשר תפילת שחרית של שבת. כן, אומרים שם כתר, מקבלים נשמה יתרה, ואומרם איה מקום כבודו לעריצו. אז זה אחד דיבר, עשו החוצה, חיכתה לו בחוץ. אמרה לו, אלו, תגיד לי, למה אתה מדבר בית הכנסת, ואתה דיברת בחזרת השעת של מוסף? עשה לה, טרח, נתנה לו סתירה במקום, ליד כולם. אמרה לו, אני קיימתי, כתוב בגוערים בו. היו תקיפות, היו נשים חכמניות שיודעות תורה, יודעות זה. אז זה אומר, לכן צריך להיזהר שלא לגרום חלילה ביזיון למישהו. ככה הגמרא אומרת, וראה הכהן. מה זה וראה? וראה הכהן, הכהן צריך עוד את הנגע. ואם הכהן עם הארץ, מה נעשה? אין בעיה. אומרת הגמרא, לוקח חכם, והחכם מלמד אותו. והחכם בודק את זה, ואומר לכהן באוזן, תגיד טהור, תגיד להסגיר שבעה ימים. ועל פי מה שהוציא הכהן מפיו, כך יקום וכך יהיה. פשיחה הגמרא ואומרת, אין רואים את הנגעים לא ביום המעונן, ולא בבוקר, ולא בערב, ולא בצהריים שהשמש בטהרתה ובחוזק ותוקפה. זאת אומרת, צריך לראות מתי שהאור הוא אור רגיל, לא אור קיצוני, לא לצד זה ולא לצד זה. אז בבוקר עדיין לא נהיה אור טוב, לוקח 3 שעות עד שהשמש מתחילה להאיר. בערב גם כן שהשמש נוטה לערוב, זה לא טוב. תראה, הרב חוכמת אדם כותב, אדם צריך להיזהר על העיניים. איפה אדם קורא בערב, ואז לא היה להם חשמל כמו היום. אז השמש מתחילה לשקוע והאור נחלש. באותה שעה לא טוב לקרוא, כי אז הוא הולך ונחלש, הוא מתאמץ, הוא שקוע בלימוד, ולא שם לב. צריך לקרוא עם אור טוב. אחר כך זה כשמתבגר, הוא סובל מהראייה. אז צריך להיזהר, שמרתם מאוד נשותיכם. אומר אותו דבר, להסתכל בנגע, אם זה כן, לא שחרית ולא ערבית. ממשיכה ולא צהריים, שהשמש עזה מאוד, היא מסנברת. אז הוא לא יכול לראות, יכול להיות שזה צבע יותר כאב, וזה הוא נראה בעיר, בעיר נראה כאב, וכן על זה הדרך. אז אמרו בערך משל, היום הרי אין לנו נגעים, מה נפקא מינה, אתה לומד את הגמרא הזאת, אלא חס ושלום, בעוונות שיש. אז בשמיים, לפעמים יש יום מעונן, מה זה יום מעונן? ששם יש, חס ושלום, מפסיקים עוונות בינינו לבין השם יתברך. והגמרא אומרת שרבה לא היה מתפלל ביום המעונן, מה זה מתפלל? ודאי 3 תפילות ביום, שחרית מנחה ערבית היה מתפלל. אבל אם יש איזו בקשה על איזה מצב מסוים, לא היה, היה רואה מעונן, שנאמר, סקוטה וענן לך, מעבור תפילה. אז לא, ביום המעונן. זאת אומרת, אין רואים ביום המעונן, יום שיש מצב מתוח או לא טוב, לא רואים נגעים, אל תזכיר עוונות של אנשים. זה יום דין, חס ושלום. וכן לא שחרית, לא ערבית. זאת אומרת, מתי שחרית? שיש, נגיד, יום שמחה או יום חג, והוא בא, מזכיר עוונות. ראש חודש היום, הוא אומר וידוי. מה אתה מקטרג עכשיו? לא טוב. ולא ערבית, לא עליכם, בית האבלים. אם לא אומרים וידוי, 2 טעמים. אחד, שהאבל דומה לחתן, למלך. 2, שיש שם דין באותו בית, בר מינן. אז אנחנו עוד נוסיף כעת, נוסיף על מידת הדין, אסור. גם י' ג' מידות לא אומרים, ועוד כל זה צריך לדעת, להיזהר, בית אבלים, לא לעשות דבר. הזוהר גם מזהיר מאוד, כך כתוב בזוהר חדש, שבבית אבלים לא יהיה מחלוקת ולא ויכוח על שום נושא. לפני שהשטן שם מנסה לקטרג, ואם יש איזה ויכוח או זה נהיה קטטה, וזה סכנה לכולם. כך צריך להיזהר. אחרי אומר, ולא ערבית, ערבית זה כוונה ימים שהם לא מתאימים, לא טובים. ולא בצהריים שהשמש עזה, כי הגלות נמשלה ללילה. אז לא להזכיר בגלות, לפעמים אנחנו בצער. לכן כתוב גם אם היה הכהן, סומה בעין אחת, לא מועיל. וכתוב, וראה הוא הכהן, וראה הוא.
כהן צריך שיהיה לו שני עיניים ויראה. מה יש? יש אדם עם עין אחת רואה יופי פי כמה מארבע עיניים. אלא ככה התורה אמרה. אז זה אומר, סומם עין אחת. למה? אמרו חכמי המוסר, למה לאדם יש שני עיניים? שבעין אחת יראה את מעלת חברו, ובעין השנייה יראה את החסרונות של עצמו. אז אם יש לו עין אחת, הוא רואה רק חסרונות של אחרים. לכן צריך שהכהן יהיה לו שתי עיניים, שיראה גם לכאן וגם לכאן. לפי זה מפרש רבנו וחי עליו השלום. גמרא אומרת על הפסוק, כולו הפך לבן, טהור הוא. זאת אומרת, ברגע שהנגע השתנה ונהיה לבן, אז די, מתאר. אדרבה, לא, צבע לבן זה לא טוב. זה מראה על מחלה. זה מראה שהאור חולה. משהו כאן פוסה באור, וזה יכול להתפשט. טהור. למה? אומר רבנו וחי, תראה במסכת סנהדרין מובא, שאם הביאו איזה אדם לדין בסנהדרין, רוצים להרוג אותו, כגון שחילל שבת, חייב סקילה, שריפה, הרק, חנק, ועם אותו לדין. אז מתחילים את הדין מהקטן. היה שם יושבים הסנהדרין, כגורן עגולה, כמו פרסה, התחיל מצד שמאל של הנשיא, שם יושב הכי קטן, והולך עד שמגיע לאחרון, בסוף הוא אומר את הדין. כל אחד אומר מה נראה לו. ולמה מתחילים מהקטן? שנאמר לו תענה על ריב, רב כתיב, חסר יוד. אם הרב הגדול אמר כבר, אני אסור לי לומר שום מילה. לא תענה על רב. אז מתחילים מהקטן, יושבים הגדול לפי גודלו, והקטן לפי קטנו. ככה היה הסדר. אז היו דנים, הסנהדרין, והם פתחו כולם לחובה. מה אומר המשנה? זכאי. פתחו כולם לחובה, זכאי. למה? אומר רבנו וחי, אי אפשר, אפילו על הכי גרוע, הכי רשע, לא למצוא איזה צד של זכות. אין אדם שיכול להיות כולו שחור. יש בו איזה מידה טובה. אומר גם כאן, הנגע הזה, הנגע הזה שרואה אותו הכהן. יש פה, תסתכל, אם לא מצאת, סימן שלא דנת נכון. לכן הסנהדרין, אם כל השבעים אומרים מוות, סימן שהם לא נכנסו לתוך העובי הקורה כמו שצריך. לא היה להם שיקול דעת מספיק נכון, מאוזן, לכל הצדדים ולכל הכיוונים. כי אי אפשר בלי להפך בזכות של איזה מישהו. חייב שיש לו איזה זכויות. לפי זה ביארו מה שגמרא אומר בסנהדרין. קראנו את זה בליל שביעי של פסח. אין בן דוד בא, אלא בדור, או שכולו חייב, או כולו זכאי. אז אמרו בסדר, כולו זכאי מובן. כולו זכאי מגיע להם שיבוא משיח. אבל כולו חייב, איך כולו חייב יבוא משיח? כולם, וחס ושלום, יש מצב כזה שכולו חייב? מה, אין אחד צדיק? אין יהודים צדיקים בישראל? הרי לפחית על מהמילוב צדיקים בכל דרה ודרה. זה גם גמרא בסנהדרין. באותו מקום כתוב שנאמר, יעשה למחכה לו, לא גימטריה 36. אז אני צריך, אז מה, איך יהיה כולו חייב? אלא זה הכוונה. שרק מדברים חובה והכל שלילי, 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 זה לא נכון. זה סתם, זה אחד רואה שחורות. מוכרח להיות איזה צד זכות. אז אם כולו חייב ואין מי שזה, אז המשיח כן יבוא. דווקא אז כן יבוא. זה אמר, עשרי הצדיקים שמהפכים מידת הרחמים, מידת הדין ומידת הרחמים, הרשעים להפך. רשעים, מידת הרחמים, עושים אותה דין. והכוונה כך, צדיק, גם אם יש לו צרות, גם יש לו איסורים, חונאים, איך אתה מרגיש? מרחי טוב בעולם, מצוין. זה הופך מידת הדין למידת הרחמים. אבל הרשע, יש לו כל טוב שבעולם, פחד מעין הרע. לא, כמו אמר שהצדיק, את השם, יוסיף ימים.
שנות רשעים תקצורנה. אומר, בא אדם לבית הכנסת, יש לו ילד, והילד הזה פיקח. בגיל 5-6, איך מתפלל? קורא מזמור תהילים בקולי קולות, כולם שומעים אותו. אין שום טעות. אומר לו, וואלה, תראה איזה בן יש לך. תגיד, בן כמה, כמה הילד שלך? אז הוא מפחד מעין הרע. הוא יגיד, הוא אומר, מה הוא? הוא בגיל 13-14, הוא כזה זערור. יש לנו במשפחה גמדים, אז הוא יש לו גנים של גמד. אבל הוא לא, הוא מבוגר, הוא לא, אל תראה אותו כזה קטן. הוא מפחד. אז הצדיק, מוסיפים לו את ימיו, נעריך את ימיו. אבל שנות רשעים תקצורנה. יש לו איזה ילד גדול גדול כמו גמל, והוא כבר גדול. בא לבית הכנסת, לא מתפלל, לא שמע ישראל, לא עמידה, מסתובב. אומר לו, בואי נה, הילד שלך לא מתפלל, והוא כזה גדול. אומר לו, אל תראה אותו גדול, זה אצלם במשפחה, הם ענקים. הוא בסך הכל, בגיל 6-7, עוד לא למד להתפלל. הוא בתחילת דרכו, חכה עוד קצת, מקטין אותו. שנות רשעים, תקצורנה. אז זה הכל לפי העניין ולפי הדבר. אז אומר רבנו וחי, זהו, צדיקים, יש לו את הצרות הכי גדולות בעולם. אומר, אני מצוין. אני אספר לכם, מורבי עליו השלום. בסוף ימיו, מצבו לא היה טוב. והוא לא היה רוצה את הרופאים, אבל אני ביקשתי ממנו, הסכים. מצאנו איזה פרופסור, היה עליו השלום, הגאון רב חיים גריינמן, זכר צדיק לברכה. היה אוהב אותו מאוד. והוא בן אחותו של חזון איש. הוא שלח לי את היה פרופסור בעין כרם, קראו לו אליקים, פרופסור אליקים, ראש מחלקה פנימית בעין כרם. אז דיברתי איתו, קבענו אצלו פגישה. לקחתי את אבא, הוא בדק אותו, הבאנו את הבדיקות ואת זה, בדק אותו, מסתכל, אחרי איזה שעה של בדיקות, אז הוא שואל את מור אבי עליו השלום, מור אבי בקושי הולך ואני צריך להזיק אותו. אדוני, איך אתה מרגיש? אומר לו, טוב מאוד, מצוין. אומר לי, תשמע, לא ראיתי עוד פציינט כזה, כל החיים שלי שאני עובד, לא ראיתי. אומר, אתה יודע מה יש לי פה ברשימה, תסתכל, הוא אומר לי, 14 מחלות. אם אני אחיה 200 שנה, אני לא אספיק לרפות אחת. והוא אומר לי, הוא מרגיש הכי טוב. מה אתה ככה רגיל? אף שהיא צוחק. שוב, היא צוחק. אחר יוצא, אומר לי, הרופאים לא יעזרו כלום, אבל אני רוצה להרגיע אותך, אני הולך ככה. אז ככה היה. הצדיקים מהפכים מדעת הדין, יש לו סבל הכי קשה, הוא אומר, מרגיש טוב, לא מתלונן. איך אמר רבנו בחובות הלבבות? חסיד, צהלתו בפניו ואבלו בליבו. יש לו נגיד צרות, הוא לא בוכה, לא אוהב להגיד קינות, יש אחד כל היום, וואו. איך אומרים, קיינה, סעודה ומסבדאי. הוא כל היום מקונן לך, ואמר לי פעם, הרב עובדיה, שהוא דיבר פעם עם איזה עשיר, לתת צדקה לאיזה מוסד. אומר, התחיל לבכות לי, אומר, כמעט ריחמתי עליו, אני רציתי להוציא מכיסי כל הכסף שיש לי, לתת לו. מרוב שהוא כזה מסכן ואומלל עשה את עצמו. אז זה, יש כאלה ויש כאלה, יש אדם אוהב לבכות. יש אדם כל הזמן, צהלתו בפניו, זה שאמר רבנו וחי, צהלתו בפניו ואבלו בליבו. יש לו איזה דברים מצערים אותו, לא מספר, משאיר את זה. לפעמים אמנם דאגה בלב איש ישיחנה, לא טוב שאדם יסחב איתו. אבל יש צדיקים, בכלל הוא לא מרגיש שהוא סובל. מה אני, מה, אין לי כלום, אני הכל בסדר. המשיך ואמר, בראשו נגעו, תמא תמאנו הכהן, בראשו נגעו. אומר רבן יוסף, שאול נתנזון, אולי אני אעבור לצד ההוא, ככה יתעוררו יותר? כן. אז רבי יוסף שאול נתנזון אומר, מה זה בראשו נגעו? אומר, תדע, כל מי שיש לו איזה בעיה, או נגיד עבירה, יש אפשרות לתקן אותו, יש אפשרות ליישר אותו. פלל עליו, דבר איתו, סבלנות, גם ילד לפעמים, חס ושלום, יוצא לתרבות רעה, אל תדחה אותו בשתי ידיים. אמרה, לא כאלישע שדחפו לגחזי בשתי ידיו, לא כרבי יהושע בן פרחיה
שדחף את אותו האיש, ואחרי זה תראה איזה הצרות הנוצרים עושים לנו עד היום. וכן על זה הדרך, תמיד אדם יהיה שמאל דוחה וימין מקרבת. אז צריך תמיד להיות זה. אבל, חוץ מאחד, אם הוא כופר, מתחיל יש לו דעות, ולא עליכם, למד ספרי כופרים או ספרי מינים, כמו שיש היום השם הצילנו. הולך לומד כל מיני ספרים של אלה שהיו בעבר, מנדלסון וחבריו, כל הרשעים האלה שהיו, עשו צרות צורות לגדולי ישראל, כל הדורות. אם זה הגאון מווילנה סבל מהם, רבי נתן אישיץ, נודע ביהודה ועוד, מה לא היה. אז רבי יוסף שאול נתנסון גם היה, בעל שואלים משיב, הוא גם כן סבל מהם. אז הוא אומר, ברגע שאדם נתפס לכפירה, מתחיל להגיד דעות כפרניות, מדבר נגד השמיים, זה אין לו תקנה, תברח ממנו. שהגמרא מספרת, רבי חיינה ורבי יוסי היו הולכים בדרך. והיה, פתאום הגיעו לאיזה מקום, היה שתי סמטאות. היה רחוב אחד, לא עליכם, יש שם ברבינן עריות, נשים פרוצות. רחוב שני, היה שם מקום של כופרים. אמר לו, בוא נלך מפה ויהיה לנו שכר שלא נטעה אחריהם. אמר לו, לא, בוא נלך איפה שיש עריות ולא נחתה, ושמה לא נלך. אמר, למה? שן מינות דמשכה. כך לשון הגמרא. מינות, כפירה, זה מושך את האדם. אל תקרב אל פתח ביתה, זו מינות. ככה אומרת הגמרא. אז אם כן, וכאן ידע האדם כמה זה. היה פעם חכם בן ציון, עליו השלום, בן ציון אבא שאול, זכותו תגן עלינו. היה בשבת, הוא היה בא פה להתפלל בסוף הרחוב הזה, רחוב יואל, את הכנסת אוהל רחל של אביו. אביו היה שם גבאי. הוא היה קורא בתורה שם. בשבת הוא היה, אשתו הרגישה לא טוב, הרבנית, אז הוא היה הלך איתה אצל, עשו שבת אצל ההורים שלה. היה גר בחוב הפלמח, מהגאון רבי יוסף שרבני. היה שקדן עצום מאוד בתורה. אז זה בקטמון הישנה. שם היה גר. אז הוא בשבת הלך, בדרך עבר ליד מקום של הכופרים שיש לנו היום, שמדי פעם מלגלגים על התורה. הגיע ליד הבניין, אמר, בוא נחצה את הכביש, משום לא תקרב אל פתח ביתה. ככה, חצה את הכביש ולא הלך באותה מדרכה אפילו. שבת, הכל סגור. אסור להתקרב לבית ששם אומרים דברי כפירה. תראה כמה חמור. מי שיש לו דעות כפרניות, לכן אלה שמוכרים עיתונים, עיתונאים וכדומה, למלגלגים על התורה, על הקדוש ברוך הוא, על שומרי המצוות, צריך להתרחק מעליהם. כמה שלמה המלך, תראה, בתחילת משלי, הרחק מעליה דרכך, איך הוא מזהיר שלא למה, הוא מדבר שם על כל החוכמות החיצוניות, על כל הדעות המשובשות. של כל מיני זה. לכן אמר, בראשו נגעו. היה עליו השלום, אחד מגדולי ישראל, רבי צבי לוין, הוא היה בשלוש ערים היה רב, בתקופות ימי חייו. הוא יריך ימים. תחילת ימיו היה שם ליד פראג, באלברשטאם. הייתה עיר של צדיקים, מאז ומתמיד, אלברשטאם. אחר כך ביקשו אותו, התחננו אליו שיבוא, והלך ללונדון, נהיה שם רב, רב העיר. ושם הנהיג את הקהילה ובית הדין, והקים להם שם ישיבות. בסוף ימיו, שנהיה כבר זקן, באו התחננו אליו בברלין. התחילה אז ההשכלה בברלין, וכל הכופרים שם היו פרופסורים וכדומה, ובגרמניה, הייתה בירת גרמניה. והלך לשם, אמר להם יום אחד לפני פטירתו, אמר בשלוש ערים שהייתי, פגשתי שם את יצר הרע, שלושתם. הרי יצר הרע הוא כל הזמן נמצא, הוא לא, איך אמר הרב, רבנו בחי בחולבות הלבבות, אתה יושב בבית הכנסת ולידך ברגליים, יושב ליד הרגליים שלך.
אתה הולך לישון, והוא מחכה ליד המיטה שלך. אתה יושב לאכול, אל תחשוב לרגע שהוא עוזב אותך. אתה יושב ללמוד, אתה מתפלל, ולידך מביא לך מחשבות זרות. כל הזמן, אין רגע. איך אמרה הגמרא, צדיקים אין להם מנוחה. לא בעולם הזה, ולא בעולם הבא. כל הזמן, היצר הרע נורא והיום. אמר, אז אני ראיתי, אבל ראיתי אותו באלברשטאם, ראיתי אותו בדיכאון, מסכן. הולך לרופא קופת חולים כל הזמן לקחת, איך קוראים לזה? פרוזק, אני יודע, כל מיני תרופות של נגד חרדות, נגד השם מצילנו. אומר, אחר כך הייתי בלונדון, ראיתי אותו שהוא כל הזמן רץ. אני רוצה לדבר איתו, אין לו זמן. הוא אומר, אני עסוק, אני עסוק, אני עסוק. הוא רץ, הולך מפה לשם, מהתחנה הזאת, תחנה הזאת, השגרירות, הקונסוליה, לשדה התעופה, וכו' וכו' וכו'. אומר, וכשהגעתי לברלין, וואה, ראיתי אותו כל היום יושב בבית קפה, רגל על רגל. אומר, מה היה, מה העניין? אומר, באלברשטאם שם היו צדיקים. בעניים, מסכנים. ממעניים אפשר להחתיא אותם. היו עשו מסכן, או יושב לומד תורה, או אלה שמסכנים אין להם תורה, אז הם טרודים עם הפרנסה, הם לחתן ילדים, הם זה. אז הוא היה בדיכאון יצר הרע, אין לו עבודה. הוא לא יודע מה לעשות, הוא לא יודע איך להתחיל עם אנשים. אומר, אבל בלונדון שמע אנשי מסחר, עסקים. כמו היום, היום זה, אם הוא היה בניו יורק, או-הו. אז שמע, הוא כל הזמן הם זה, אז הוא משגע את זה, משגע את זה, והוא רץ. אז יש לו את זה להכתיב, הוא עוזב אותה, הוא רץ לשם, הצולי. ורץ לכל המקומות, עסוק. מפינה לפינה, ממקום למקום. אומר, אבל כשהגעתי לברלין, כבר שם אנשים רגועים יותר, גרמנים, הם יקים. הם רגועים, והם שם כופרים, אין כבר מה להכתיב, הם כבר, הראש שלהם כבר דפוק. הכל חסר להם, אין ברגים בכלל במוח, אין איפה לשים ברגים. אז אין כלום, הכל ריק. אומר שמה היה יושב רגל על רגל, מעשן נרגילה ואוכל וזה, ומבסוט מהחיים, אומר זהו, תדע, יש ויש. פרשה שנייה שאנחנו קוראים השבת, נקראת טהרות. יש כאלה קוראים לה מצורע, לא, כי בגלל שכתוב זאת תהיה תורת המצורע. אבל היא שמה, תראה בכל המפרשים, בפרט הגאון חידר והחיים פלאצ'י, גם הבן ישחי ועוד, קוראים לה פרשת טהרות. כמו שכל עיני הטהרה נזכרים בה, לא להוציא מהפה מילה שהיא לא כדאית. אז גם באור לציון ראיתי שהוא קורא לזה פרשת טהרות, מזכיר. אז היא כך נקראת. יש שמה, זאת תהיה תורת המצורע. גמרא אומרת, תורת המוציא שם רע. יש, והגמרא בבבא קמא שמה מעריכה, קוף סמך ה. בבבא קמא זה המסכת הכי ארוכה. שמה הגמרא אומרת, רובם בגזל. רוב העולם נכשלים בגזל. מיעוטם בעריות, וכולם בלשון הרע. וואי, כולם בלשון הרע? מה, אין צדיקים? מה אומרת, על כולם צדקה דעתך? אתה יכול להגיד על כל ישראל חס ושלום, חלילה וחס, כל הקהל חוטאים בלשון הרע? אמרה הגמרא, לא, אבק לשון הרע. איך ידע מאבק לשון הרע? מה שואלת, מה זה? מה אומרת, כגון. הוא אומר, תראה, יש לך אש, אני רוצה להדליק, לבשל, לשבת קיץ וזה. אומר, לא, אין לי אש. אז איפה נמצא אש? אומר, לך שרה אצל השכן. הם שכל הזמן צולים בשר, עושים על האש. למה אתה מוסיף? עושים על האש, אבק לשון הרע. כן, כולם באבק לשון הרע. בנו חיים מוולוז'ין, עליו השלום. אז המפרשים גם נכנסו, מה זה אבק לשון הרע? הוא אומר, למה אמר אבק? אבק. תגיד לשון הרע או תולדה של לשון הרע. מה העניין של אבק? הוא אומר, זה הרמאי שרוצה לספר לשון הרע, או העיתונאי, או איזה שדרן, הוא לא יבוא, יגיד לשון הרע, אתה ישר תגיד לו, היי, אני לא רוצה לשמוע, לשון הרע, זה לא טוב, זה אסור, זה עושה צרעת, זה עושה ככה, דברה אומרת, הורג שלושה, את זה שדיבר, ואת זה ששומע, ואת זה שדיברו עליו.
אז מה, לא, מה הוא עושה? הוא מפזר אבק. כמו בצבא, הם רוצים, עושים מסך עשן. גם למשל זה טראמפ רוצה להתקיף, הוא אומר, לא, אני לא מתקיף. ופתאום, פתאום מתקיף. ככה, ככה, תחבולות תעשה לך מלחמה. צריך לעשות רמאויות. אז מפזר אבק, אז לא רואים, יש פצצת עשן, רימון עשן, ואתה לא רואה כלום מעבר לעשן, ואז הוא בא מאיזה פינה, מאיזה מקום. אומר, גם זה ככה, מה הוא עושה? הוא מספר לך כאילו סיפורים, הוא מספר לך על מישהו דברים טובים, וככה, וכך, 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 מפזר לך אבק. ופתאום אתה מקשיב, אז הוא מכניס את הלשון הרע. זה אומר רבנו חיים מוולוז'ין, לכן זה... ולמה? כתב עליו השלום, רבנו בהיו המקור, שמי שמספר על חברו לשון הרע, לוקח לו את כל העוונות, ונותן לו את כל הזכויות. ולכן, מתי זה חוזר? כשיבקש ממנו מחילה. יבקש ממנו מחילה, אז זה עובר לו הזכויות חזרה אליו, והעוונות חזרה לשני. לפי זה ביארמו, מה זה כתוב, אומרים בסליחות, וכן באבינו מלכנו, אל תזכור לנו עוונות ראשונים. מהר אקדמונו רחמך. מה זה אזכור עוונות? עוונות ראשונים לא. ועוונות אחרונים כן? ישנים, ישנים לא. וחדשים כן? מה עוונות ראשונים? אלא מדובר פה. נגיד, היה, הגיע חודש אלול. זה בא אליו. דיבר לשון הרע על מישהו. עכשיו זה, שדיבר, לקח את כל העוונות של ההוא. ההוא עשה עוונות, בא ביום כיפור להתוודות עליהם. הוא לא יכול למחול אותם. הוא מתוודה עליהם, אבל זה לא שלו. זה כבר עבר לשני. זה עוונות ראשונים. אחרי אלול, נגיד באמצע החורף או בפסח, פגש אותו, או פתאום נהיו מחותנים, או עושים איזה עסק בשותפות, או נפגשו בדרך באיזה נסיעה, אז הוא מתחיל להתיידד איתו ומפייס איתו, ואומר לו, תראה, דיברתי עליך, אתה סולח לי, וזה אומר, כן, בסדר. בדלווה יעבור, אני מוחל. אז הרגע שמחלת, חזיר לך את העוונות שלך בחזרה. עכשיו אני בבעיה. והנה, אני התוודאתי ביום כיפור על העוונות שעשיתי, אבל העוונות האלה לא היו אצלי שאני אתוודא עליהם, הוא לקח אותם. עכשיו החזיר לי אותם. אז אני בא לקדוש ברוך הוא ואומר לו, אל תזכור לנו עוונות ראשונים. בבקשה, אבא שבשמיים, אני התוודאתי ביום כיפור, התוודאתי גם על זה. אז הוא יחזיר לי את זה עכשיו, זה שייך של הקדנציה הקודמת, נכון? של כיפור. אז בבקשה, תמחל לי. אומר, לפי זה מובן, אומר הרב חידה, דוד המלך מתלונן בתהילים. מה הוא אומר? משה! אני לא יודע אם התורה יועיל לך. כל היום אתה מדבר. כן, כן. חושב שאני לא רואה. אומר דוד המלך לתהילים, יסיחו ביוש בשער, ונגינות שוטה שחר. מה דוד המלך מתכוון? הוא אומר, ריבונו של עולם, עד שמדברים עליי לשון הרע, לפחות אם היה איזה רב גדול, או איזה צדיק, או אחד שיש לו מצוות, משתלם, שדבר עליי, אני ארוויח את המצוות שלו. אבל מי מדבר עליי? אהבלים, ניצנים, יושבי שער, נגינות שוטי שחר, איזה מצוות יש להם שאני אקח? עד שכבר מדברים עליי לשון הרע. שידברו אנשים שיש להם זכויות. ועל זה אמר, יסיחו ביושבי שער, ונגינות שוטי שחר. ומה לקח לו? שתי ציפורים חיות, טהורות. מה העניין שתי ציפורים? יש כמה פירושים. אחד הפירושים זה שאדם ידע. הגמרא אומרת, למה ציפורים? לוקח ציפורים שעושות פיט פיט. פטפטות כל היום, ציפ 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 ציפ. וגם זה כל היום מדבר. אפילו עם עצמו הוא מדבר. תראה, אשתו אומרת שבלילה היא לא ישנה, הוא כל הזמן מדבר, מתוך שינה הוא מדבר. עיתונאים זה השם ישמור. אתה כבר לא יודע, מדבר איתך, ואין שם שום מדבר איתך, מדבר בטלפון הזה, בטלפון ההוא, בטלפון הזה, הם כולם. טוב, הוא לא פסיק פומה. אז הוא אומר, זה עושה פיט פיט, לקח ציפורים. יש דיבור מותר, ויש דיבור אסור. כמו שהגמרא אומרת, האומנם אלם צדק תדברון,
האומנם, מה אומנותו של אדם בעולם הזה? יעשים עצמו כאילם. יכול, אף בדברי תורה, כן. תלמוד אומר, צדק, תדברו. תורה, כן, תדבר. אבל, לכן, רבי חיים ויטל כותב, מעניין מאיפה המקור הזה, אבל הוא כותב שאדם נגזר עליו בחיים כמה מילים יוצאים מפיו. כמה מילים. ואז, כשהוא מוציא, גומר את המכסה, או מת, או נהיה אילם. אומר, לכן תראה הרבה זקנים או זקנות שמצילנו, בסוף ימיהם פסיקו לדבר. נגמר להם הדיבור. אומר, אבל שמת אומר בדברי תורה כך, לא, תורה כמה שידבר וידבר וידבר, זה רק מוסיף חיים. לכן, כי מוציאים מצא חיים, התורה היא חשובה מאוד. זאת אומרת, עכשיו, לא, אתה התנהגת היום, לא, בשביל זה אני צעקתי. אתה הפסדת את הסיפור. רק עוד 40 יום, אתה יודע, היום יצא לי לראות, רב חיים מוולוז'ין כותב, מי שרוצה לזכות להגיע למדרגות רוחניות גבוהות, יקבל על עצמו לשתוק 40 יום, לא ידבר שום דיבור של בטלה, ויגיע למדרגת רוח הקודש. מדהים. 40 ימים. אבל לא שיתנתק לגמרי מהמשפחה, ירגיז את אשתו ואת הילדים, יחנך אותם, ילמד תורה, אבל דיבורים, 40 יום. אז אתה צריך 40 שנה. אז הוא אומר, ומה זה שתי ציפורים? עוד פירוש, הזוהר אומר, תשמע. אומר, הציפור זה, ידוע שהציפורים זה מלאכים. הם בדמות מלאכים, כמו שלמדנו מקודם, עם רבה בר נחמני, באו ציפורים לשוחח עליו. אז זה ציפורים. רבי ישראל נג'רה היה שר בליל שבת, היו באות יונות שם לשמוע את השירה שלו. מי אלה? זה מלאכים, או נשמות של צדיקים. אז אומר שתי ציפורים, כל אחד מאיתנו יש לו שתי ציפורים. יצר הטוב, יצר הרע. אתה צריך לדעת. ועץ ארז זה הגאווה. יש לו... יש אדם, אין אדם שאין לו גאווה, יש לו גאווה מסוימת, אז לקח את העץ ארז. בשני תולעת אומר דיר בלק תזכור את יום, אותו יום, השם ישמור, השם ישמור, השם ישמור, שהתולעת אוכלת אותו, הוא מספר שתיים לתולעת, הוא הפסיק לאכול, הוא שוכב שם בקבר, והתולעת לא עליכם אוכלת אותו, שני תולעת, ואזוב, זה ענווה, זה השיח הכי נמוך שיש. אומר ולכן, למה צריך לשרוף גם את זה וגם את זה? אל תהיה גאה יותר מדי, אתה צריך לשמור על הכבוד שלך, למשל, מול הילדים שלו, לא צריך להתבטל לגמרי. או מול התלמידים, הוא צריך לגעור בהם. כתוב בגמרא, זרוק מרה בתלמידים. אז זהו, אתה צריך להרגיע אותו לפעמים, אין מה לעשות. וכן, מצד שני, לא ענב יותר מדי, וגם לא גאה יותר מדי, לא ישמעו אותו, לא הקפדן מלמד. צריך זה, לכן צריך לשרוף גם את זה וגם את זה, ושחט את הציפור האחת, זה היצר הרע. הקדוש ברוך הוא עתיד לשחוט אותו, נכון? ככה הם קוראים בליל פסח, ואתה הקדוש ברוך הוא ושחט למלאך. וכלי חרס, מה זה כלי חרס? תדע שממה אנחנו עשויים? מהפר. ונפשי כאפר לכל תהיה. ושם אל המים החיים. מה זה המים החיים? תורה צריך. תורה, רק תורה, תורה ותורה ותורה. ועוד מילה אחת, בפרשה הזוהר שואל, כי ראיה כי תבוא אל ארץ, רציתי להם גם תרעת בבית ארץ אחוזתכם. מה זה, איזה בשורה? הוא אומר, אתם תבואו לארץ כנען, ואני אתן לכם את הבתים של הגויים, ואתם, יהיה לכם בית, וחוץ מכם, יהיה לו בבית, יהיה לו שם נגע. מה העניין של הנגע? אז הגמרא אומרת, וככה שהביא, שהגויים התמינו את הכסף שלהם, את המטמוניות בתוך הבית. אז איך אני אגלה? על ידי שאני נטץ את האבנים. הזוהר אומר דבר נוסף, אומר דבר מבהיל, שכל אדם שבא להתחיל חיים חדשים, הוא בונה בית חדש, הוא מתחיל עבודה חדשה,
או כל דבר יגיד, אני מתחיל לשם שם מצווה או לשם שמיים. אני בונה בית בשביל עבודת השם ויראתו ותורתו. לכן גם רבי יצחק אלפי התרא כתב, יש לו ספר קונטרס היחיה לי. הרבה שואלים, מה עושים? עושים הנחת אבן פינה שעושים לבית מדרש או בית הכנסת. דווקא לבית הכנסת ובית מדרש, מקום של, של תורה. אז מה עושים? הנחת אבן הפינה. הוא הביא שם סדר של לימוד מיוחד שהיו נוהגים לומר לפני כן, כמו פתאום הקטורת, מזמור לדוד אבו לשם בן האלים, יש שם משניות, יש שם אחר כך זה, אחר כך מביאים את החכם, או כמה מהחכמים, נותנים ביד כל אחד, היום זה כף מלט, או לוקח אבן, ואומר, הרי אני בונה הבית הזה בשביל עבודת השם יתברך. ויורים את האבן הראשונה, ועליה בונים את היסודות. אומר, ואז יצליח הבית הזה. כל אשר יפנה, יזכיל, אומר, לכן אמר, צריך להרוס את הבית, כן השם, בנו הגויים, בנו את הבית הזה, והוא אמר, בשביל העבודה זרה שלו. עכשיו, מה עושה הקדוש ברוך הוא מביא, נגע צרת בבית, אתה הורס את הבית. אז הורס את העבודה זרה. יותר מזה, הזוהר שם מעריך, זה בזוהר שקוראים אותו בברית מילה. שם הוא כותב שאדם, שהגוי היה בנה, אז הוא שם עבודה זרה. המלאך של העבודה זרה נמצא בבית הזה כל הזמן, השם ישמור. מה עושה הקדוש ברוך הוא? הוא מביא את הנגע הצרעת. הנגע הצרעת זה יש מלאך שהוא ממונה על הצרעת והוא אויב שלו. זה כמו החיזבאללה נגד דאעש והדאעש נגד החיזבאללה. הם ביניהם, שטן ביניהם שימשיכו להצליח. אז זה מכה את זה וזה מכה את זה. בסוף מה עושים? הורסים את הבית. אז שניהם מסתלקים, ואני בונה בית מחדש לשם, לשם שמיים. אז זה העיקר שנזכה שכל מעשינו יהיו לשם שמיים, לעבודתו ולראתו. שבת שלום וחודש טוב ומבורך לנו ולכם. כל טוב. רבי חנניה, נו.